מה זה? מה זה? מה קורה פה? איפה אני? מה זה המקום הזה? אני לא יודע איפה זה. איפה אני נמצא? טוב, לא יודע, בוא נתחיל. טוב, בוא ניקח פה עצים, נחפש אנשים, נראה אולי נמצא מישהו. היי, יש פה פרה. מעולה. בואי, בוא, אל פה, בוא, אל פה. פרה. יש לה אין סוף חיים. או, הנה. סוף סוף. טוב, בוא נכין לי פה כמה דברים בסיסיים כאלה בתור התחלה, ואז נתחיל לחפש דברים ואנשים. אוי, לא עומד להחשיך עכשיו, זה לא טוב. אני צריך איכשהו למצוא כבשים ולישון. אוי, לא, יש פה כבר מלא מפלצות. וואה, זה לא טוב. צריך לברוח מפה. אוי, לא, יש פה סקלטון. הוא רואה אותי בכלל. מה קורה פה? זה על סורווייבל? זה על... קיי, איזי, קיי. אני לא יודע. הסקלטון לא ראה אותי כל כך. אוקיי. אנדרמן, האמת זה טוב. בוא נראה, נעשה לי איזה סירה כזאת. נראה אם זה יצליח לי. לאן הוא נעלם? הוא היה פה לפני שנייה וחצי. אה, לא, יש פה קריפר. מה יש למפלצות? למה הן לא זזות? לא, עכשיו הוא זז. אוקיי. המפלצות כאילו לא עצבניות עליי, זה נורא מוזר. לא שאכפת לי עם זה, כן? בוא נהרוג רגע את האנדרמן. זה מוזר, הנה, אני מסתכל עליו, והוא לא עצבני. טוב. בהחלט מוזר. כנראה זה עולם ממש טוב שאנחנו חיים פה בשלום עם מפלצות. בוא נעשה סלפי עם זומבי. זומבי וקריפר. ייי. ואני בסורווייבל. מדהים. פתאום עכשיו זה יתחלף והם יתפוצצו עליי. אוקיי, זאת תהיה נפילה גדולה. לא נורא. אין לי גם פול דמג'. אחלה. אני אוהב את העולם הזה. עולם מדהים. יואו, מצאתי בלוקים של אמרלד. וואו, יש פה הר ענקי. בוא נעלה עליו, נראה אם יש שם איזה משהו מגניב. אולי זה גם יעזור לי לראות מה יש מסביב, זה טוב. וואי וואי, איזה הר גבוה. איזה מטורף. יש פה כפר, נייס. היי, יש פה עוד אנשים. יאללה, מעגל, מעגל. ברוכים הבאים לעונה השנייה של נייטפול. אני אסביר לכם, בסדר? אני בטוחה שכולכם מבולבלים בגלל מה שקרה. החצי יוצא לי בקדימה. אבל אני אסביר. אוקיי, חבר'ה, בפשטות, מה שקרה בעצם זה שהייתה קבוצה שהתנגדה לרם, קראו להם אה, בסדר? הם בנו נשק יום הדין, ורם פשוט השתגע והחליט ללחוץ על הכפתור והשמיד לנו את כל המפה הקודמת. אני בתור המנהלת שהשרת, בגלל שכל המפה נהרסה, החלטתי לפתוח עונה חדשה, והבאתי לנו כמה אנשים חדשים כמו שי, ניאון, ספקסי, מתן, יש לנו גם את מיוטדלי ואת פישיקן, הם כולם החדשים, תקבלו אותם יפה, וכן, אתם יכולים ללכת לשרוד. תקשיבו רגע, מצאתי עוד וילג', חוץ מהוילג' שיש כאן, נוצרתי בייסקלי בוילג', קלטתי שתי וילג'רים, ושמתי שלט הוילג'ר של נועם, והוילג'ר השני של נועם. אוקיי. אוקיי. אני אשלח לכם קודים, אני רואה מה תשלח לכם, בואו מנתם נלך לאיפה שפוטטו אמר, נתמקם שם, אני אקח אזור, וככה נהיה מסודרים לעונה הזאת. תגידו, ראיתם את הפיג'מה החדשה שלי? פשוט התעוררתי איתה, אני לא יודע. את הפיג'מה החדשה? באמת יש לך דלבוש את שונה, מה זה? כן, באמת נראיתי פה מוזר היום. איזה מגניב. רגע, עצור שנייה, קדאוי. כן. רק נראה שיש לך את העיניים שלי על ה... לא, זה נעלי בית שלי. מה זה נעלה בית? זה ארנבונים? תעמוד פה, תעמוד פה רגע. כן, זה ארנבונים שלי. אתה בטוח לגבי זה. שלא קצת יותר בהירה. זה מקום. איזה מקום. מה שם לעזור. הר הזה שלי, הר הזה שלי, הר הזה שלי. אלי פולדמק. אני לוקח את האזור בצד ימין הר. אני לוקח אזור נראה לי. טוב, ירדנו מהר ההתחלתי שהיינו שם. עכשיו אני מחפש איפה להתמקם. אני לא בטוח בדיוק איפה. אבל מצאתי פה מערה ממש ממש מגניבה. יש פה לאש קייב כזה. בוא ניכנס פנימה. כל עוד אין לי פול דמג' עדיין. קודם כל בוא ניקח לי את אזליה ומוס בלוקס שיהיה לי. אחרי זה עם בון מילה אני תמיד יכול לעשות אינסוף. זה ממש טוב. וואו, ויש פה מיינשאפט. אוי, מצוין. תמיד יש פה תיבות. לפעמים יש סיכוי קטן למצוא כזה אנצ'נטד גולדן אפל. איזה מגניב זה המוס בלוקס פה בתוך המיינשאפט. וואו, המערה הזאת ממשיכה עד למטה. איזה מטורף. טוב, אבל שנייה, אני רוצה רגע לעלות למעלה ולהתמקם איפשהו למעלה, ואז נבוא לפה אולי ונחקור את זה טיפה. אולי נמצא קצת דיימונדס. היי קריפר, מה קורה? כל טוב. טוב, אז כמו שראיתם, התחברתי עכשיו עם כמה אנשים. אני עכשיו עם שייני בני, הוא נראה לי פה למטה, ראיתי אותו מקודם, הנה הוא. ואני גם עם בפו, פוטטו וקדאוי. ועכשיו נהיה פה בכל האזור הזה, בכל השטח הזה, ונעשה מלא דברים ביחד. בוא נתמקם לי פה רק איפשהו, אני עדיין לא יודע בדיוק איפה, אין לי מושג מה אני אעשה. טוב, אז הסתובבתי פה הרבה, ונראה לי, הגעתי להחלטה שאני אתמקם כאן. נראה לי זה אחלה מקום, פה כל האזור הזה. נראה לי זה סבבה, זה גם פה ליד הערים, וגם יש פה מערות מגניבות. יש פה כל מיני פוינטד ריפסטון ודברים כאלה נחמדים. רוטמנס. היי, מה קורה? רוטמנס, שמת לב למראה החדש שלי? היי, כן.
תראה, תראה אותי, אתה מוכן אליי? מה? אז תן לסייני, תן לסייני. בוא נראה, אפילו לא ראיתי את עצמי ככה. תן לסייני. גם אתה רוצה את כלב. אתה רוצה את החזה? תגיד, ראית את בפו ו... מה, בשבילי? כן, כן. אתה יודע איפה קדאווי? קדאווי? לא, לא ראיתי אותו. לא ראיתם? מה, התבצלתם? אז בואו איתנו. כן, אני רוצה לבנות פה את הבית ההתחלתי שלי. באזור הזה. אתה רוצה דווקא? אני חושב, לא יודע. אנחנו חשבנו, סתכל, לבנות יותר, סתכל עליי, שם. ככה שאולי... כן, אני חושב שבחרנו מקום די רחוק. שמע, לפי דעתי עדיף, אבל עדיף לבנות בביום הזה מאשר לבנות בביום הזאת. אתה מבין? כי זה די רגילה. אני חושב שתעשה אחרי זה סיבוב, ואם תרצה תחזור. מישהו רוצה ג'מבוס לכמה שניות? טוב, אז יאללה, בואו. אז תגיד, רות. איפה יש את זה? עכשיו הכנתי. אתה זוכר? אם משלבים פטריה אדומה וחומה כזאת עם פרח, זה נותן איזשהו אפקט, אז פרח כחול נותן ג'מבוסט. אני מרגיש כאילו אני באחד הסרטונים של ה-10 עובדות מיינקראפט שלך. אתה יודע מה מצאנו? לא. מה, לשקייב? אה, וואו. זה מגניב. זה ממש מגניב. חוץ מכן. יש למישהו דיימוד אבל לנגן את זה. אה, חזק. מצאנו שייני כזה. עד שאני מנהליך לו על שם. עד שנבחר שם, קוראים לו שייני. כן, קוראים לו שייני. בגלל שהוא, תשים אותו על הרצפה. הוא שייני. טוב, אז בואו נחקור את המערה הזאת. אה, רוצה עוד משהו מגניב? אוקיי. קודם. אני בא. מה? כן, יש פה אמרלד. מה, אני נראה לי שומע את בפו? בפו? שלום. בפו, יודע נכון מצא אותי. בפו? שלום. רוב הציטייר. ממה? יש פה טיפה קריפר. לא, תראה, אנחנו עושים סלפי, הוא חמוד. מה? בפו, בואו למעלה, בואו למעלה. לחיית מפת שלי. אז בפו, איפה אנחנו? טוב, אז לא יודע אם הסתכלתם כל כך, אבל ממש שם יש כאילו טייגה גבוהה, מקום שאני וקדאווי חשבנו שאולי נתמקד שם. גם אנחנו חשבנו להתמקם בטייגה הגבוהה. כן, אנחנו די מצאנו שהמקום ממש ממש מגניב לגור בו. כן, ברור, אני חושב שבאמת כדאי שנראה איפה כל אחד גר, כדי שנראה אם אנחנו קרובים וזה. אנחנו נוכל לגור אחד עד השני ואולי כאילו, צור איזה אזור. אולי אני גם אלך לשם. עכשיו אבל איפה קדאווי? קדאווי עכשיו ירד למיינינג הזה, כנראה שלא תראו אותו בזמן הקרוב. עוד לא בדיוק התמקמתי, אבל אני וקדאווי חשבנו על האזור ששם, אתם רואים יש את הספרוס היותר גבוה, איפה שהוא שם. אז אנחנו התמקמנו שם איפשהו, אם אתה רוצה לבוא לראות זה, בוא. בואו, רוצים ללכת לשם, נראה לי נתמקם קרוב. בוא אליי, תעמוד. לא, מה אתה עושה? ספליף. רגע, לא, אוי לא, עוד הסדור, לא. עזרה, תשבור איזה פשוט. אני בא. לא. תצילו אותי. תרגו אותו, תצילו אותו מעצמו. מסתבר שהפתרון זה פשוט לשבור את זה. אז בפו, בוא קרוב אליי. אתה רואה את הערים האלה ששם? אוקיי, כן. אתה רואה שיש ביניהם עמק? נכון. אוקיי, אז פה הר שלי, ופה הר של שייני, ואנחנו נעשה איזשהו ברידג' או איזה משהו שנוכל לתקשר בין הבתים שלנו. אני אוהב את הרעיון, נשמע טוב. תמקם לך איפשהו פה באזור כזה, אולי פה למטה, אולי פה למעלה, כזה יהיה ממש מגניב. אתם רוצים לראות למיינינג של קופר כולנו עכשיו או איזה משהו? אתה יודע מה שנראה לי שקודם כל אני אלך למקום שאמרנו שאני מתמקם בו, אני אשים אותי בו, אתם יודעים, נשים שם טיפה זלול ואז נרד. לא, בואו למקום נמוך, כאילו. אז 20 דקות פער שלי. לא, מתחילים מההר. יש לנו פה. טוב, ה-135, אתם לא נורמלים. לא נורא. וזה עד מינוס 64, לא עד אפס. טוב, יאללה, אז קיצר, עוד לא. 15 דקות בבית שלי. אוקיי. הנה, יש לנו את... זה האיירון גולם החדש. וואו, הפפקני השתיים, רגע, רק חסר. אז כאן אנחנו הולכים להיות בעוד 20 דקות, ונראה למיינינג. אז כן, אחריי! טוב, אז שינוי בתוכנית, בואו ננסה להתמקם פה איפשהו ליד שני הערים האלה וליד כולם, נהיה קצת יותר קרובים מאליהם, כי מסתבר שהייתי טיפה רחוק, אז הם יהיו פה באזור הזה, עכשיו נראה לי אני אלך לפה, נראה מה יש שם, אולי נתמקם שם, כי אני לא רוצה להיות יותר מדי רחוק מהם. אוקיי, אז אני אומר נבנה את הבית ההתחלתי כאן, נראה לי זה יהיה נחמד, עכשיו אם נלך לפה, אז בואו נראה רגע, יש פה איזה נחל ענקי כזה, זה ממש מגניב.
כל זה, הוא הולך עד לשם, אפילו לא רואים את הסוף שלו, זה נחמד ממש. ושייני בני ופוטטו וכולם נמצאים בצד ההוא, די קרוב באמת. נראה לי זה יהיה אחלה מקום. גם אני רוצה לבנות פה איזה מחסן קטן כזה, ככה בתור התחלה, אני תמיד יכול להעביר אותו לאן שאני רוצה אחר כך, אם אני צריך, זה לא יהיה בעיה. מצוין, שיתרתי פה קצת את האזור הזה, עכשיו אני יכול להתחיל לבנות פה את הבית. אני צריך קודם כל המון המון תיבות, כמה שיותר תיבות. כן, צריך המון מקום לאחסן בו את הדברים שלי. הנה בוא נעשה כזה דבר, מעולה 32, אני לא יודע אפילו אם זה יספיק, אבל זה טוב בתור התחלה. טוב, כולם רוצים ללכת לעשות מיינינג, אז אחרי זה נמשיך לעבוד על הבית. או, כבר התחילו לבנות שם איזה גשר או משהו. עד שכולם יתארגנו ללכת למכרה, אני אחקור פה רגע את האזור. וואו, הלכתי פה חצי דקה ומצאתי אייספקס ביום. מה? אוקיי, לא ציפיתי לזה בכלל. זה אחד הביומים הכי נדירים במשחק, כבר מצאתי אותו. וואו, ממש לא ציפיתי לזה. נייס, נחמד מאוד. הוא יש פה פורטל שבור, מעולה. בוא נראה אם יש פה איזה משהו טוב. ככה, ככה. פייר אספקט זה נחמד. טיפון את איירון, אוקיי. וואו, מצאתי עכשיו גם שיפרק וגם פורטל שבור. נחמד. יש פה טבעה, כן. מלא איירון. נייס, נייס. יו, מצאתי פה וילג' מטורף. יו, יש פה את הבית הזה עם הבלקסמית. בוא נראה. בדרך כלל יש פה דברים טובים. מה? אומייגאד. היה פה דיימונדס. ואיירון פיקקס, סתם הכנתי אחד, מה זה משוגע לגמרי. יו, תראו, מצאתי פה עוד וילג' בשלג, וגם מצאתי מלא דברים, יש לי 3 דיימון כבר, 26 איירון, קצת זהב, מצאתי גם תפוח מוזב בפורטל שבור כזה, ייי, ווי, איזה כיף זה על השלג, על הקרח, וואי איזה פחליק זה. בוא נחזור עכשיו לכיוון הבית, אני צריך עוד לבנות אותו. וואו, אין מצב, מצאתי פילג'ר אוטפוסט, ליד זה, מה? אוקיי, זה מגניב. מעולה, חזרתי לבית. עכשיו תראו, התחלתי לבנות אותו ככה מתיבות, כי חשבתי על זה שלא משנה כמה אני אשקיע בבית, ולא משנה כמה יפה אני אבנה אותו, אני עדיין 99% מהזמן משתמש רק בחדר עם התיבות. זה הדבר היחיד שאני צריך בתכלס, זה ומיטה. אז החלטתי לבנות פשוט את הבית מתיבות. אני יודע שזה לא הכי יפה, אבל לא נורא, אני אשפר אותו אחרי זה עוד, ותכלס זה הכי הגיוני לדעתי. וחשבתי איך לשפר את זה. אם אני סובב את כל התיבות, אני אוכל להכניס פה בעצם פי 2 תיבות. אני יכול, במקום שזה יהיה ככה לאורך, אני יכול לעשות את זה לרוחב. נגיד אם אני אבנה את התיבות ככה, אוי לא, עכשיו המפלצות תוקפות אותי. לא, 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 לא. מקודם הקריפר פוצץ לי פה את הבית. לא, זה לא טוב. חשבתי שאנחנו חברים. אוי לא. בסדר, לא אכפת לי. שפוצץ את העץ, לא נורא. אוי לא, יש פה סקלטון. אז קיצר, אם אני אשים את התיבות ככה על הצד, אני אוכל להכניס פה בעצם פי 2 תיבות, אם זה יהיה על הצד. אז קיצר, בוא נלך להשיג הרבה חומרים ונשפר פה את כל הבית הזה, ונראה לי שזה יהיה הכי טוב בתור טיימלאפס.
זהו, סיימתי לבנות את הבית, איזה כיף. איך אני מבסוט. מצב ממש ממש טוב. שכחתי שזה ממש קשה בתחילת משחק לבנות משהו, וזה לוקח המון המון זמן, הרבה יותר זמן מבדרך כלל, ואני גם יש לי רק כלים מאיירון, אז בכלל זה לקח עוד יותר זמן כי אין לי שום דבר. אפילו תראו, בוא נלך רגע לסטטיסטיקה, נלך פה אייטמס. אתם רואים ששברתי כל כך הרבה כלים מאיירון, זה הדבר שהשתמשתי בו הכי הרבה, כאילו אין לי מנדינג, אין לי כלום. הייתי צריך מלא כלים פה בשביל כל הטראפורמינג והכל, אבל כן, בסוף זה יצא ממש טוב. אני מבסוט על זה ממש. עשיתי פה את כל האזור הזה שקרוב לבית, עשיתי עם אבנים ומוסי קבלסטון וגרבל, ואת כל החלק היותר רחוק עשיתי עם כל מיני סוגים של דרט. עשיתי דרט רגיל, קורוס דרט ורוטה דרט. מצאתי כזה מאחורי ההר עץ הזליה אחד, אז יש שם מתחתיו מלא רוטה דרט, אז חפרתי מלא. כן, ובגלל שזה תחילת משחק אז עדיין אין לי סילק טאץ', אז אין לי איך להעביר את כל הפוזל הזה, אז אולי בהמשך אני אפזר פה גם פוזל בנוסף עם כל הדרט. אבל כרגע אין לי סילק טאץ'. אז כן, זה הבית, שמתי פה את כל התיבות האלה, ועכשיו טשטשתי את זה קצת עם מלא עלים. שמתי פה עלים בתור גג ובתור קירות, זה טוב, זה מכסה את הכל, זה מטשטש. זה עושה את זה קצת פחות מכוער, בוא נגיד את זה ככה. זה כמו שאני אוכל סלט נגיד, אז אני לא אוהב ירקות, אז אני שם מלא מלא טחינה. ככה זה מטשטש את הטעם של הסלט, זה טוב. זה גם טשטש וגם טחינה זה בריא, אז ככה אני מרוויח פעמיים, זה מעולה. אז אותו הדבר פה זה עם העלים, זה גם טשטש ככה את הטבעות שזה יהיה יותר יפה, וזה גם באמת, זה מוסיף פה, זה נראה יותר טבעי כזה. אז באמת זה יצא טוב. זהו, אני ממש מבסוט שסיימתי עם זה, כי לוקח כל כך הרבה זמן לחצוב הכל עם כלים מאיירון, זה פשוט סיוט. כל בלוק לוקח איזה שתי שניות לשבור אותו, זה נורא. גם תראו, אני תמיד לוקח עליי כלים ספייר, כי הם כל הזמן נשברים. אני תמיד צריך להכין עוד ועוד ועוד. עכשיו תראו, מצאתי טיפה איירון. יש לי פה קצת כמה סטאקים, כי הלכתי לאיזה מכרה, יש פה... בואו אני אראה לכם. פה למטה עשיתי איזה מכרה קטן כזה, וירדתי עד למטה, כמעט עד הבדרוק. הנה זה פה, פה הירידה. עכשיו יורדים ככה, ויש פה פשוט ספירלה כזאת יד למטה. עכשיו ב-1.18 יש איזה משהו חדש כזה, שיש מלא טף ואיירון ביחד. ואז זה פשוט מלא מלא סטאקים, אחד ליד השני. זה מטורף לגמרי. הנה זה פה למטה. לקחתי עם פה כמה סטאקים של איירון, אבל נראה לי יש פה עוד אפילו. אם אתם רואים יש פה את כל הטף הזה. ואז לידו איפשהו יש מלא איירון. אני לא יודע אם אני אמצא עכשיו, כי לקחתי עם פה באמת הרבה, אבל הנה יש פה עוד איירון. כל כמה בלוקים יש איירון, הנה עוד איירון. אז פה בכל האזור הזה היו איזה שלושה סטאקים של איירון. אפילו מצאתי איירון בלוק פעם אחת. כאילו איירון בלוק אור כזה. לא איירון איירון. אבל זה עדיין מגניב כי מקבלים איזה 9 איירון אז זה שווה ביותר. הנה יש פה עוד איירון אפילו. אז מבחינת איירון אני די מסודר לזמן הקרוב. זה ממש מדהים הדבר הזה. הנה יש פה עוד מלא. צריך רק להמציא כזה עם דיימונדס ואני אהיה מסודר. הנה תראו, חצבתי פה 2 דקות, הרווחתי כבר 20 איירון. זה ממש ממש שווה. אמנם נשבר לי פיקקס אחד, הנה עכשיו יש לי פה 2. אז טכנית הרווחתי 17 איירון, אבל עדיין זה ממש ממש טוב. זאת בהחלט תוספת מגניבה למשחק. תראו, ממש מתחת לבית יש לי פה לש קייב כזאת. זה נחמד מאוד. אני רוצה לקחת טיפה גלו בריז כאלה ולקשט את הבית. נראה לי זה יוסיף. בטח הייתם בטיימלאפס מקודם, הכנתי מלא בון מיל, שמתי פשוט מלא פרחים בתוך קומפוסטר, כי אין לי הרבה בון מיל, לא מצאתי כמעט סקלטונים. אז לא הייתה ברירה, הייתי חייב איכשהו להכין בון מיל. אז נשתמש בבון מיל הזה גם בשביל הגלוברייז. הנה יופי, בוא נשים פה את הגלוברייז. אוי, רגע מה? למה זה לא שם את זה? לא, אל תגידו לי, אי אפשר לשים את זה על הלים? לא, זה לא שם את זה על הלים? איי איי איי, זה הורס לי את כל התוכנית. אוי, זה לא טוב. איזה בסה. מה נעשה, מה נעשה, מה נעשה? אולי נשים גלו ליצ'ן במקום, זה גם ייתן קצת תור. נכון, גלו ליצ'ן אפשר, אני חושב. נראה לי יש לי פה קצת. כן, הנה. נכון, גלו ליצ'ן אפשר. כן, גלו ליצ'ן אפשר. טוב, זה יותר טוב מכלום, אבל זה מבאס, איי איי איי. בוא נשים פה קצת בון מיל, ואז ניקח את זה. טוב, לא נורא, זה עדיף מכלום. מעולה. הלכתי עכשיו לחפש פרחים בשביל לעשות עוד בון מיל, ובדיוק מצאתי פה ג'ונגל. מצוין, אז יהיה לי מלא ויינס. וואי, זה ממש טוב, זה יהיה אחלה תוספת לבית. הבאתי איתי איירון אבל, איירון, לא. טוב, אז אני צריך למצוא 2 איירון. סבבה, אני אמצא פה 2 איירון באזור, אני מקווה. ואז נכין שירס וניקח קצת ויינס. ויש פה גם מלא במבוקים. אולי יש פה פנדות? וואי, ואיזה סאונד כיפי זה. אני יכול כל היום לשמוע את הסאונד של הבמבוקים ככה. טוב, סבבה, מצאתי איירון. הכנתי כזה שירס, בוא ניקח קצת ויינים. מצוין. אחרי זה נוסיף לי את זה לבית. ותראו, מצאתי פה איזה חבר קטן, בוא נתן לו במבוק. איזה חבוד. זה כזה מיוחד שהם אוכלים ככה בישיבה. אוי, מצאתי פה עוד פנדה. שכחתי כמה הפנדות זה דבר איתי. לוקח לו שעה ללכת. יאללה, בוא נזווג את הפנדות. עכשיו, כדי לזווג פנדות צריך לשים לידם 8 במבוקים על הרצפה.
אני לא יודע למה זה החוק הזה, אבל ככה זה עובד. אם אני לא שם את הבמבוקים, לא יצא גור פנות קטן. יש, איזה חמוד. יואו, טיפה עצוב. אבל איזה חמוד. ייי. אין, זאת אחת החיות הכי חמודות שיש במשחק. זהו, חזרתי הביתה, עכשיו שמתי פה עוד כאלה גלו ליצ'ן, ופיזרתי פה גם הרבה ויינים כאלה. לאט לאט זה התפזר יותר. זה נתן איזה מראה יותר ג'ונגלי כזה, יותר נחמד. אני ממש אוהב את איך שזה יצא. זה בהחלט המחסן הכי ביתי שיכולתי לבנות. אין ספק. טוב, אז זה הכל הפעם. אני מאוד שמח שהתחילה עונה חדשה של נייטפול, והספקתי כבר לעשות כמה דברים בפרק הראשון. בהתחלה מפלצות בכלל לא תקפו אותי ולא קיבלתי פול דמג', שזה היה מאוד מוזר, אבל גם מאוד כיף. וגם בניתי פה בית קטן, סלש מחסן, והפעם אני יחסית קרוב לשאר האנשים בשרת, ויכול להיות שנעשה כמה דברים בפרקים הבאים. וזהו, אני מקווה שנהנתם, ונמשיך בפעם הבאה. יאללה ביי.